מדבר עמי שפילמן, אני רוצה להראות לכם היום מסור טלסקופי נטען של חברת סטיל HTA-135. המסור הזה נפתח מאורך של 285 סנטימטר ל-405 סנטימטר, לעד 4 מטר גובה. המסור הזה מקצועי, מופעל על ידי סוללה AP. יש לו פה מנגנון נעילה, קל מאוד, פתיחה, סגירה, נעילה, פתיחה, נעילה, שרשרת, 3 מיניות פיקו עם מערכת שימון. המסור הזה מופעל על ידי סוללה AP. להיום, לעכשיו, המבצע שלנו לכרגע, כל מי שקונה מסור כזה מקבל מאיתנו במתנה סוללה AP 200 בשווי 1,150 ש"ח במתנה, ללא חיוב. עד גמר המלאי. כל מי שרוצה לדעת עוד פרטים על המבצע שלנו ועל המסור הזה, מוזמן להתקשר אלינו. להתראות.